אז מה שאנחנו רואים היום זה ה-Easy Bike G4, והקורקינט הזה שם לעצמו את אחת המטרות, אני חושב, הכי חשובות, שזה ליצור קורקינט מאוד בטיחותי. אנחנו הולכים לבדוק את זה היום, אז בואו נתחיל. מה קורה חברים, אני צביקה וברוכים הבאים לקופטר דיל. אני מסקר גאדג'טים, טכנולוגיות וכמו שאתם יכולים לראות פה גם קורקינטים חשמליים. ובסרטון הזה אנחנו הולכים להסתכל על אחד הקורקינטים שאתם המלצתם לי עליו, שאני שמתי עליו גם עין בלי קשר אם להיות כנה איתכם. ואנחנו הולכים לבדוק בדיוק מה הופך את האיזי בייק לקורקינט אולי הבטיחותי ביותר בישראל. בסרטון הזה, אם אתם פעם ראשונה פה בערוץ, זה הזמן שלכם לחוץ על הכפתור האדום פה למטה, זה בעצם כפתור הירשם פה ביוטיוב. ברגע שאתם לוחצים עליו, אתם תוכלו להיות חלק מההרפתקאות שלי פה בסקירות גאדג'טים וחיפוש אחרי גאדג'טים מעניינים, כולל קורקינטים חשמליים שנמכרים בארץ. אז מה שאנחנו בעצם מסתכלים עליו זה ה-Easy Bike G4. זה בעצם הדור השלישי של הקורקינט איזי בייק. איזי בייק התקנו אותי שהם כבר 11 שנה עסוקים בלשפר את הקורקינט הזה, כאשר החזון שלהם זה בסוף לפתח כלי תחבורה אישי חשמלי, ששם דגש מקסימלי על בטיחות והנאה. עכשיו שאנחנו מדברים על בטיחות, מה באמת הדברים החשובים אתם שואלים אותי? קודם כל שהוא ידע לבלום מהר. ופה יש לנו מערכת בטיחות מאוד מאוד חזקה, בגלל שאנחנו מסתכלים על מערכת בלימה כפולה, שתקצר לכם את זמן הבלימה. זה משהו מאוד חשוב אם אתם צריכים לבצע בלימת חירום. אבל מעבר לזה, לכלי עצמו יש 0 נקודות שבר. זה אומר שזה הקורקינט הראשון שאני רואה שאין לו מנגנון קיפול חיצוני. את מערכת הקיפול שלנו אנחנו נוכל לראות רק ברגע שאנחנו נמשוך את החלק של הכידון. ואם אנחנו נמשוך אותו מספיק החוצה, אנחנו נוכל לראות שאז נוכל לקפל את הכידון ולהגיע לקיפול הקורקינט. אז כן, כן, הקורקינט עצמו עדיין מתקפל. מה שכבר מביא אותי לאיזשהו חיסרון, ייקח לכם טיפה יותר זמן לקפל את הקורקינט הזה, וגם ברגע שאתם תפרקו את הקיפול עצמו, לא תמיד אתם תחזירו אותו לאותה נקודה שבה הוא היה לפני זה, אז יש פה איזשהו עניין של נוחות, כי ייקח לכם יותר זמן לעשות דברים כמו קיפול ופתיחה. אני אישית לא כזה מקפל את הקורקינטים שלי אם להיות כנה איתכם, בסוף אני זורק אותם כמו שהם במחסן, או אם אני מגיע לדוגמה למשרד, אז אני כן אולי אקפל במקרה הזה רק קיפול חלקי, אבל כן אפשר לפרק פה צמיג לצורך העניין שזה די מטורף, ואם כן יש לכם את הזמן, אתם תוכלו לקפל את הדבר הזה בצורה משמעותית. הדגש פה שוב הוא על בטיחות, ולכן בגלל שזה יותר בטיחותי, שבעצם נקודת הקיפול תהיה פנימית ולא חיצונית, אז זמן הקיפול לוקח יותר. כשאני רגיע אליי עם הקורקינט, או אפילו עדכן אותי שהקורקינט הזה הוא יותר מקורקינט מתקפל, הוא בעצם קורקינט מתכווץ, כי את הגלגל הקדמי אנחנו נוכל לפרק די בקלות. ומעבר לזה, פשוט על ידי כמה לחיצות, אנחנו נוכל לכווץ את הקורקינט לגודל שבו הוא למעשה ייכנס לנו, בין אם זה לתא המטען, או לצורך העניין להחביא אותו במשרד וכאלו, אז אני יותר אוהב לקרוא לקורקינט הזה קורקינט מתכווץ מאשר קורקינט מתקפל, למרות שגם אפשר לקפל אותו. אבל אני רוצה רגע לדבר איתכם על החוויות שלי, כי אני נוסע בקורקינט הזה כבר משהו כמו 3 שבועות בדרך לעבודה, ואני חייב להגיד לכם דבר אחד, מדובר באחד הקורקינטים היציבים ביותר, עם אחיזת הכביש הטובה ביותר שאני ראיתי. שהתייעצתי עם ניר לגבי למה באמת אני מרגיש את כל הנוחות הזאת בקורקינט, הבנתי שמדובר בקורקינט שתוכנן מאפס ברמה שהגיאומטריה פה, כמה שזה יישמע מטורף, היא פשוט מכוונת כמו שצריך. זה אומר שאם אתם מגיעים למהירויות גבוהות בירידות לצורך העניין, או אם אתם עושים פניות חדות, אתם תרגישו שיש לכם אחיזה יותר טובה על הכביש, וממש ממש ממש זה משהו שאני ממליץ לכם לעשות, זה אם אתם בתהליך של קנייה של קורקינט, אתם חייבים לנסוע על הקורקינט הזה, כחלק מהבדיקות שלכם לקורקינטים. באופן כללי אני תמיד ממליץ ללכת ולנסוע על קורקינט לפני קנייה, תמיד, אבל אני מבטיח לכם שאם אתם תיסעו על הדבר הזה, גם במהירויות גבוהות, ואנחנו תכף נדבר פה על העוצמה של הקורקינט הזה, אז אתם תוכלו באמת לקבל בסוף אחיזת כביש שאני אישית לא הרגשתי באף קורקינט. אגב, דבר אחד מעניין שאני חייב להגיד זה שהקורקינט הזה תוכנן במלואו בישראל ברמת הסרטוט של כל הרכיבים. יש מעט מאוד קורקינטים שאני יכול להגיד את זה עליהם. הייצור והרכבה בסוף כמובן בסין, אבל הפיקוח והסיפורים של ניר מנהל החברה על זה שהוא היה בסין ובדק את הדברים, הם פשוט מראים שהקורקינט הזה הוא באמת אחד ומיוחד. עכשיו בואו רגע נדבר על עוצמה, כי הקורקינט הזה באמת יודע לתת בראש. לאיזי בייק G4 יש מנוע גיר שמספק מומנט גבוה ב-20% יותר לעומת מנוע ללא
גיר, וגם סוללה של 10 אמפר שנותן לכם דווח יותר גדול, כמו לדוגמה סוללה של 13 אמפר, בגלל שיש לכם מנוע גיר. עכשיו אני רגע רוצה להתייחס לנקודה הזאת. סוללה 10 אמפר זה לא ישמע לכם כמו הרבה בהתחשב הסוללות האחרות שאנחנו רואים בקורקינטים אחרים, אבל בגלל שמדובר בקורקינט שיעילות זה משהו שתוכנן פה בצורה מאוד מאוד קפדנית, אתם בעצם מקבלים סוללה שגם תעלה לכם פחות כסף, גם תוריד את המשקל של הקורקינט, כי הקורקינט הזה כמה שהוא עוצמתי הוא עדיין שוקל 17.5 קילו ולא מגיע ל-20 פלוס כמו שקורקינטים אחרים ברמה הזאת לדוגמה שוקלים, ובשורה התחתונה אם הרכיב הזה יתקלקל, אם הסוללה תתקלקל, אתם לא תצטרכו, כמו שאמרתי, לקרוע את הארנק שלכם. אז אני אוהב את זה שיש פה סוללה קטנה שנותנת יותר. ואם כבר מדברים על משקל, אז בואו נדבר בעצם על גלגלי ה-12 אינץ' שמעניקים לנו רמת בטיחות ויציבות שלא קיימת באף גלגל 10 אינץ' או כמובן גלגל קטן יותר. נוחות הרכיבה פה לא פחות טובה מקורקינט עם שיקוך מלא. קורקינט חשמלי איזי בייק G4 מותאם גם לסחיבה של משקל גבוה, זה אומר שהוא תומך בעד 110 קילו משקל שאתם תוכלו להעמיס עליו ועדיין לא להרגיש ירידה בביצועים, משהו שהוא חשוב להרבה מאוד אנשים שאני מכיר שקורקינטים אחרים פשוט לא יכולים לסחוב אותם. אז בואו רק נדבר על צג ה-LCD שיש לנו פה בקורקינט. הצג עצמו מאפשר לנו להגדיר הגדרות של תאוצה בשלוש רמות. אנחנו כמובן יכולים לראות את המהירות שלנו, ואנחנו יכולים גם להדליק את הפנסים על ידי לחיצה ארוכה על הכפתור העליון בצג, שמדליקה אור קדמי, וזוג פנסים LED בחלק האחורי שמעבבים ומגבירים את הנראות, שוב פעם דגש על בטיחות. כמובן שאנחנו גם יכולים לראות תמיד את המצב סוללה שלנו. דבר שאני לא אוהב בקורקינט הזה וגם בהרבה קורקינטים חשמליים אחרים, זה שאם אנחנו עולים עלייה רצינית, אנחנו נראה פה את המד סוללה יורד. משהו שמראה לנו כמובן שהקורקינט הזה, המד סוללה שלו מבוסס על הוולטג' או על המתח שכרגע יש לנו בסוללה, וזה לא מדויק. זה אומר שברגע שתסיימו את העלייה הזאת, אז הוא יעלה חזרה. אני אישית לא אוהב את זה ומחכה להם שבהם יהיה לנו מד סוללה מדויק לכלים האלו. מעבר לזה, אפשר לעבור בין המצבים השונים ולראות פה הרבה מאוד נתונים. כמו לדוגמה כמה קילומטר נסענו ועוד. הקורקינט מגיע עם מנגנון פתיחה ונעילה מרחוק, כמובן שאם אנחנו נרצה להניע אותו אנחנו נוכל בשתי לחיצות פה לעשות את זה. באותו רגע המסך שלנו נדלק. לאחר שנסיים נסיעה, לחיצה אחת פה על כפתור הנעילה בעצם סוגרת את הקורקינט, ואת הרעש ששמעתם לדוגמה אנחנו ככה נדע בעצם שהקורקינט נעול. ואם כבר מדברים על הספקת חשמל, יש לנו כפתור שאנחנו לא רואים פה בכל קורקינט בחלק התחתון שלו, שלחיצה על הכפתור הזה בעצם קוטעת את הספקת החשמל לקורקינט, משהו שהוא טוב לאחסון לטווח ארוך, אם אתם רוצים כמובן לא להשתמש בקורקינט לתקופה מושכת. בחלק הזה של הכידון יש לנו צופר, לחיצה עליו, תפעיל צופר יחסית חזק, יחסית עוצמתי, שכמובן יאפשר לכולם לשמוע אתכם. אני חייב להגיד שממש אהבתי את התיק הזה. התיק הזה פשוט יושב על הקורקינט בצורה מושלמת, יש לו פרופיל יחסית קטן, הוא הגיע עם הקורקינט עצמו, ומה שמדהים זה שהוא מספיק עבה כדי להכיל את המטען. אז יצא לי כמה מצבים שבהם בעצם אמרתי, היי, אם אני כבר פה אז אני אטעין את הקורקינט לאיזה שעתיים, וזה הספיק לי לצורך העניין בנסיעות ארוכות שעשיתי במהלך השבועות האחרונים. התיק עצמו גם יכול להחזיק לנו את הפותחן של הקורקינט, ואנחנו יכולים לשלוף אותו פשוט החוצה ולקחת אותו איתנו ברגע שסיימנו נסיעה. ואם כבר מדברים על עיצוב, אני חייב להגיד שממש אהבתי את הנראות של הקורקינט הזה. אני חושב שהשילוב של אדום, שחור ולבן הוא שילוב באמת מושלם. אולי הייתי מוסיף פה בורד מייץ, אני חושב שזה יראה הרבה יותר טוב, אבל חוץ מזה, גם ככה הקורקינט סובב די הרבה ראשים בשבועות האחרונים שאני נוסע איתו. שוב אנחנו חוזרים לעניין הבטיחות, ואחד הדברים שאני רוצה להראות לכם זה איך אתם עושים בדיקה שתראה לכם אם יש לכם חופש כרגע ברכיבי הקורקינט שלכם. אז לצורך העניין, אם אתם תחזיקו את שני הבלמים ובזמן הזה תזיזו את החלק העליון של הקורקינט, אם אתם שומעים רעשים או אם אתם רואים תנועה חריגה של נקודת החיבור של, לצורך העניין במקרה הזה, הקורקינט עם המשטח שלו, אז אתם יודעים להגיד שיש לכם חופש בנקודות החיבור, וזה משהו שצריך לבדוק, כי אם יש לכם את החופש הזה לאורך זמן, זה יכול לגרום לפירוק של הכידון שלכם מתוך המשטח לצורך העניין, או תלוי באיזה קורקינט אתם משתמשים. ואחד הדברים שעשו פה בתכנון של האיזי בייק G4 זה לוודא שזה לא יקרה, בגלל שכמו שאתם יכולים לראות פה, נקודות החיבור הן בעצם רחבות וגדולות ותופסות הקורקינט בכמה מקומות, אז יש פה תכנון בעיקר לעניין הזה, והאמת גם מרגישים את זה בנסיעה, פשוט מרגישים שהקורקינט יציב על הכביש. אמרתי את זה כבר פעמיים ואני אגיד את זה אולי 1,000 פעם, כי באמת זה העניין החשוב פה שנובע מהתכנון הזה, ובסופו של דבר החופש הנמוך שיש לכם בין, לצורך העניין, הכידון עצמו לבין המשטח, ובסך הכל בכל הקורקינט. משטח הדריכה הסטנדרטי באיזי בייק עשוי ספוג מוקשה, שהוא בעצם חומר קל, עמיד וסופג זעזועים, וגם אני הרגשתי שהוא תופס טוב את הרגליים שלי. אם אתם כבר מבקרים את איזי בייק, אז תדעו שאתם יכולים לעשות הרבה מאוד שדרוגים, כמו לדוגמה לשנות את הדיסק שלכם לדיסק הידראולי, לבצע בעצם הוספה של מערכת מעקב מבוססת GPS,
או לשנות את הבורד עצמו, כמו לדוגמה, להוסיף בורד במבוק. אז מה השורה התחתונה? תשמעו, יהיה לי קשה להחזיר את הקורקינט. אני אומר לכם בכנות, יש פה פרמטר של אישית, הוא מאוד מאוד חשוב, וזה עניין הבטיחות, והקורקינט הזה עושה את זה הכי טוב. הוא עושה את זה הכי טוב, אתם פשוט מרגישים את זה שאתם נוסעים על הכביש, כמו שאמרתי, אבל בסוף, אתם צריכים לדעת, זה קורקינט שלוקח טיפה יותר זמן לקפל, וטיפה יותר זמן לפתוח את הקיפול. זה בעצם החיסרון היחיד שאני יכול להגיד עליו, כי המשקל שלו עדיין משקל נמוך. מבחינת עוצמה ומהירויות, אתם תגיעו בקלות למהירות החוקית, וזה נראה שהקורקינט הזה יכול להגיע להרבה יותר כמובן. ובסוף, כאילו, הדבר הזה, מפלצת על הכביש, מפלצת שקל לשלוט בה ונוח לשלוט בה. אז זה היה Easy Bike G4, כמו תמיד בתיאור של הסרטון, שם לכם פרטים על כמה הוא עולה ואיפה אפשר להשיג אותו. ואני מקווה שנהנתם רגע מהסקירה הזאת. אני הייתי צביקה ואני שם לכם כמו תמיד פה לידי עוד שתי סקירות שאתם חייבים להיכנס אליהם אם אהבתם את הסקירה הזאת, וגם את האפשרות לראות פה אותי משתלט על העולם בערוץ רוטור דיל, או כמובן להירשם לקופטר דיל כדי לראות אותי בסקירות הבאות. יש לנו עוד שנייה סבב מוצרים חדש שמגיע, אז אתם רוצים להישאר, זה הולך להיות מעניין. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים, יאללה ביי.